לקוח יקר, ברוכים הבאים לממשק ההדרכה האינטראקטיבי שלנו. ההדרכה היא בשבילכם ולמענכם. ככל שתדעו לתפעל את הקרוון בצורה מקצועית ובטוחה יותר, כך החופשה שלכם תהיה מהנה יותר. ממשק ההדרכה נועד להקל עליכם בלימוד התפעול השוטף של הקרוון, וכמו כן יהיה זמין עבורכם גם במהלך החופשה. אם שכחתם משהו, תוכלו להיכנס לפרק הרלוונטי ולהיעזר בכך. כאשר תחלו בהדרכה, בסיום כל פרק תצטרכו מיד לבצע את הבדיקה על הקרוון שלכם, לוודא שהבנתם ולבדוק שהכל עובד כמו שצריך. רק לאחר שביצעתם את הבדיקה על הקרוון שלכם בסיום כל פרק, תוכלו להמשיך לפרק הבא. זוהי הדרך הנכונה ביותר והמוצלחת ביותר לעבוד עם סרטוני הדרכה. צוות נופי מולדת יסתובב ביניכם במהלך ההדרכה, ויהיה זמין עבורכם לכל שאלה או בעיה שמתהווה תוך כדי הדרכה, וייתן לכם מענה מיד במקום. תהנו. מידות הקרוון הם 7 מטר אורך על 2.30 רוחב. הקרוון הוא מוצר עדין מאוד ויש לעבוד איתו בזהירות יתרה. אדם שלא צפה בהדרכה עדיף שלא יתעסק עם כלום, אחרת עלול לגרום לנזקים מיותרים. בזמן נסיעה עם הקרוון ניקח סיבובים רחבים יותר. אם נעשה עם הקרוון רוורס, נעשה זאת בעזרת מכוון אחורי בלבד. בכדי לפתוח את הפתח, נסובב את הידית שמאלה ונרים את הפתח למעלה. נשאיר את הפתח פתוח על ידי המוט שנמצא ליד. בפתח זה יושב לנו הציוד הבא: המדחס של המזגן, כבל מעריך 50 מטר, דלי ניקוז של המים האפורים, צינור מים עם גלגלת, חומר כימי לשירותים, בלון גז ומנואלה של הרגליות. בלון גז תמיד יהיה סגור. נפתח את הבלון רק כאשר נרצה להשתמש בגז. פתיחה של הבלון נעשית על ידי סיבוב של הברז שמאלה. כעת נשאיר פתוח את הבלון גז על מנת לבדוק את מערכות הגז בקרוון. רק לאחר שנסיים את ההדרכה נסגור את הבלון. כל זמן שהמזגן עובד, הפתח אחסון הקדמי חייב להיות פתוח. אחרת המדחס יכול להישרף וחבל. שימו לב שאם יש רוח חזקה, הפתח עלול להיסגר כתוצאה מכך. לכן, במצב שכזה, יש לאבטח את פתח האחסון שלא יוכל להיסגר בטעות או לכבות את המזגן. בזמן החנייה, וגם כרגע, הקרוון עומד על 4 רגליים. הרגליים נועדו לייצב את הקרוון, וחובה להוריד את הרגליים מיד עם ניתוק הקרוון מהרכב. אם לא תורידו רגליים, הקרוון יכול להתהפך ממש. בעזרת המנואלה אפשר להעלות ולהוריד את הרגליות של הקרוון באופן הבא. ברגע שנרגיש קצת לחץ ושהרגלית נתפסה על הרצפה, זה מספיק בשבילנו. ואין צורך להפעיל לחץ חזק על הרגלית. בשלב זה, הקרוון כבר מחובר לחשמל באמצעות כבל ההזנה. בדגם זה, אם אתה לא מחובר לחשמל, אין חשמל כלל בקרוון. בנוסף לכבל ההזנה, יש לכם עוד כבל מעריך של 50 מטר, שבמידת הצורך יוכל להאריך לכם את הכבל הזנה. שימו לב רק, שאם אתם משתמשים בכבל מעריך, יש לפרוס את כולו על הרצפה, ולא לעבוד איתו שהוא מגולגל. לא לשכוח, בסוף ההדרכה, הכבל הזנה שמחובר כעת לקרוון הולך איתכם, אז לא להשאיר אותו פה בטעות. כאמור, בפתח אחסון הקדמי יש לנו את הצינור מים עם מטעמים ומחברי פלסטיק. בקרוון שלנו ישנם 2 אפשרויות לעבוד עם מערכת המים. אפשרות ראשונה, דרך המכל מים. בקרוון יש מכל מים של 40 ליטר, ויש משאבה חשמלית ששואבת את המים מהמכל לברזים ברגע שפותחים את אחד הברזים. ברגע שהמכל מתרוקן ממים, יש למלא אותו שוב בלחץ מים נמוך ובסבלנות. אם נמלא בלחץ גבוה, המים יגרמו להצפה בתוך הקרוון. תמיד נשתדל גם לא למלא את המכל 100%, אלא למלא כמעט עד 100%. דבר אחרון הוא שרק באפשרות זו נוכל לקבל מים חמים. האפשרות השנייה היא דרך החיבור הקבוע.
נחבר את הצינור מים לחיבור הקבוע באופן הבא, נפתח את ברז המים בחניון, וברגע שנפתח את המים בקרוון, המים נכנסים ישירות דרך החיבור הקבוע, ואין צורך למלא את המכל כל פעם. באפשרות זו צריך לזכור שני דברים חשובים. אם עובדים עם החיבור הקבוע, יש לכבות את משאבת המים בקרוון מתוך הקרוון, כפי שנראה בהמשך. אם לא משתמשים במים לאורך זמן, יש לנתק את החיבור הקבוע, או לחילופין לסגור את הברז מים בחניון, על מנת שלא יהיה לחץ מים מיותר בצינור. בשיטה זו אין אפשרות למים חמים, מכיוון שהמים לא מספיקים להתחמם. כל המים שאנחנו צורכים במקלחת או בכיור, יוצאים החוצה אל מתחת לקרוון, דרך פתח היציאה שנמצא מתחת לפתח האחסון. הדלי ניקוז של המים האפורים, תפקידו הוא שלא יהיה שלולית גדולה מתחת לקרוון. נחבר אליו את הצינור עם המחבר המהיר, נניח את דלי הניקוז אל מתחת לפתח היציאה, ונרחיק את הצינור הצידה לאחד העצים בסביבה. בקרוון שלנו קיים פתח אחסון מתחת למיטה הזוגית. את הפתח פותחים באופן הבא. סיבוב ימינה של כל אחת משתי הלשוניות, פתיחה של הפתח ולהניח אותו בעדינות. לא לעזוב בפתאומיות כי הצירים יכולים להישבר. בפתח תמצאו את גלגל הספר פלוס מפתח לפתיחת גלגלים, מטאטא וכף אשפה. תוכלו להבחין גם במכל המים של הקרוון ובמפלס שלו. כמו כן, ניתן לאחסן את הציוד הפרטי שלכם או ציוד ששכרתם מאיתנו. לאחר שסיימתם לאחסן הכל, נסגור את פתח האחסון על ידי סגירה שלו, סיבוב של שתי הלשוניות שמאלה. אין צורך לנעול את הפתחים הללו, זה מיותר לגמרי, ואין שום סכנה שיפתחו בזמן הנסיעה. השירותים בקרוון זו מערכת עצמאית, הדומה מאוד למערכת שנמצאת במטוסים. בכדי לפתוח את פתח השירות, נלחץ עם שני האגודלים על שני הכפתורים, ונמשוך לכיווננו את הדלת. בכדי להוציא את הקסטה של השירותים החוצה, יש להרים את הלשונית הצהובה למעלה, ולמשוך את המכל החוצה בצורה ישרה. אם המכל היה מלא כרגע, והיינו רוצים לרוקן אותו, היינו לוקחים את המכל לתוך תא שירותים בחניון, מסיטים את לשונית הריקון הצידה, פותחים את הפקק, ושופכים את התכולה לתוך האסלה, תוך כדי לחיצה על שסתום האוויר שעוזר לנו בפעולת הריקון. לאחר הריקון, נשטוף את המכל במים על מנת לרענן אותו, לפני שנכין אותו לשימוש הבא. בכדי להכין את המכל לשימוש, נסיט את לשונית הריקון הצידה ונפתח את הפקק. הפקק משמש לנו גם ככוס מדידה. את המכסה העליון, במידה וקיים, פותחים על ידי החלקה הצידה, את הפקק השחור פותחים בסיבוב של הלשונית הצהובה. נשים חצי פקק מהחומר הכחול ונשפוך פנימה לתוך המכל, יחד עם ליטר מים. חובה לסגור את הפקק השחור לאחר מכן, כי הלשונית הצהובה מושחלת לתוך מסילת פלסטיק שנמצאת בתוך פתח השירות. אם הפקק השחור לא יהיה סגור, הלשונית לא תוכל להיכנס לתוך המסילה, ואתם עלולים לשבור משהו. המכסה העליון, במידה וקיים, יושחל חזרה, תוך כדי ששמים לב שבסוף עומד חץ מול חץ. ברגע שסיימנו להכין את המכל, נשחיל אותו בעדינות חזרה פנימה, עד אשר הלשונית הצהובה נתפסת למקומה, ונסגור את דלת השירות בעדינות. אין צורך לחכות שהמכל יתמלא עד הסוף, ניתן לרוקן אחת ליום. בסוף החופשה שלכם, אתם צריכים להחזיר את מכל השירותים שטוף, מרוקן ונקי, בלי חומרים ובלי שום דבר, פשוט ריק לאחר שטיפה. בכדי לנעול את הדלת, יש לנו מנעול תלייה, שרק באמצעותו נועלים את הדלת מבחוץ. הצילינדר של הקרוון מאוד עדין, ויש לעבוד איתו בעדינות יתרה. בשביל להשאיר את הדלת פתוחה, יש תופסן אחורי. אם נרצה לנעול את הדלת מבפנים, אז לאחר שנסגור את הדלת, נרים את הידית הפנימית למעלה עד הסוף. בכניסה לקרוון מצד ימין, תמצאו את מדגי התאורה לתאורה המרכזית ולתאורה החיצונית. התאורה למטבח נמצאת מתחת לארונות בצד ימין. הספוטים במיטה הזוגית ובסלון נדלקים ונכבים בלחיצה על הספוט.
תאורת המקלחת שירותים נדלקים באמצעות המתגים באזור הרחצה. החלונות בקרוון זה המוצר שאיתו יש הכי הרבה נזקים מחלונות, לכן לעניין זה יש להקפיד יתר על המידה. תשימו את הדגש שלכם על השימוש בחלונות, חסכתם לעצמכם 90% מהסכנה האפשרית לנזק בקרוון. כל חלון עולה בממוצע כ-1,500 שקלים, לכן הקדישו תשומת לבכם לעניין זה על מנת למנוע אי נעימויות בהקשר זה. זה בידיים שלכם. בזמן נסיעה, כל החלונות וכל הסאנרופים צריכים להיות נעולים. בקרוון יש לנו שני סוגים של חלונות. הסוג הראשון, חלון ראצ'ט, נדגים על החלון בסלון. בכדי לפתוח את החלון, נפתח את הנעילות שלו על ידי לחיצה על הכפתור, תוך כדי סיבוב הצידה. אחרי ששחררנו את כל הנעילות, נרים את החלון למעלה בעדינות, עד שישמע קליק. ברגע ששומעים קליק, החלון נתפס ואפשר לעזוב. זהו שלב פתיחה הראשון. ניתן לפתוח את החלון עוד 2-3 שלבים נוספים. בכדי לסגור את החלון, נרים אותו עד הסוף למעלה, ואז הוא משתחרר לנו עד למטה. הסכנה כאן היא מי שלא יודע איך לתפעל את החלון, ויראה אותו פתוח וירצה לסגור אותו, מאינסטינקט טבעי, הוא ידחוף אותו כלפי מטה, והחלון יישבר בקלות. כאמור, צריך להרים למעלה עד הסוף את החלון, ורק לאחר מכן הוא משתחרר בקלות. אחרי שהחלון נסגר, ננעל אותו חזרה על מנת שלא יעוף לנו בזמן הנסיעה. לכל החלונות בקרוון יש גם רשת וגם החשכה. קודם צריך להוריד את הרשת, ורק לאחר מכן אפשר להוריד את ההחשכה. הסוג השני של החלונות, חלון עם פרפריות, נדגים על החלון במטבח. בכדי לפתוח את החלון, גם כאן נפתח את הנעילות שלו על ידי לחיצה על הכפתור תוך כדי סיבוב הצידה. לאחר מכן נוודא ששני הפרפריות שלנו משוחררות. נרים את החלון לגובה הרצוי ונקבע אותו על ידי סגירה של שתי הפרפריות. גם כאן, מי שלא מכיר את תפעול החלון וירצה לסגור את החלון על ידי דחיפה, הוא ישבור אותו. בכדי לסגור את החלון, יש להחזיק את הפלסטיק, לפתוח את שתי הפרפריות, והחלון משתחרר באלגנטיות עד מצב סגירה. ולאחר מכן ננעל אותו. חלון מהסוג הזה יש רק עוד חלון אחד באזור המיטת קומותיים. שימו לב, באחריותכם לבדוק את כל חלונות הקרוון ולוודא שהם תקינים ונעולים טרם היציאה שלכם. בדגם זה יש סך הכל 3 סאנרופים עם אותו מנגנון של פתיחה וסגירה. סאנרוף אחד גדול שנמצא מעל המטבח, ועוד 2 סאנרופים קטנים הנמצאים מעל המיטה הזוגית ומעל מיטת הקומותיים. בזמן נסיעה, כל הסאנרופים, בדומה לחלונות, חייבים להיות נעולים. לא מספיק שהם רק סגורים, אלא חייבים להיות נעולים. נדגים על הסאנרוף במטבח. בכדי לפתוח את הסאנרוף, נלחץ על הכפתור המרכזי, והידית משתחררת. עם שני הידיים, נמשוך אלינו את הידית על מנת להשלים את הפתיחה. שימו לב שיש גם 2 מצבי אמצע שאפשר להשאיר את הסאנרוף פתוח. גם כאן יש לנו את האפשרות לרשת והחשכה. בכדי לסגור את הסאנרוף, עם שתי הידיים נמשוך את הידית חזרה לכיוון הכפתור עד לסגירה של הסאנרוף, ומיד ננעל אותו על ידי הרמה של הידית אל מעל הכפתור. שימו לב, אם ניסע עם סאנרוף סגור אך לא נעול, הוא עלול לעוף מהרוח. במטבחון שלנו יש ברז עם כיור, קיריים שעובדים על גז, מקרר וארונות ומגירות אחסון. גם הכיור וגם הקיריים מכוסים בחיפוי של זכוכית מחוסמת, על מנת להעניק משטח עבודה במטבח אם אנחנו לא משתמשים בכיור או בגז או בשניהם. כאשר נרצה להשתמש בברז המים, נפתח את חיפוי הזכוכית ונרים את הברז כלפי מעלה. כרגע, המצב של המים הוא על מצב משאבה. זאת אומרת, אם נפתח מים, המשאבה תכניס לנו מים ממיכל המים לתוך הברזים. ברגע שסיימתי לעבוד עם המים, אני סוגר את הברז עד הסוף. כזכור, ישנה אפשרות נוספת לעבוד עם המים, כפי שלמדנו בפרקים הקודמים, באמצעות החיבור הקבוע. אם רוצים לעבוד עם החיבור הקבוע, אמרנו שצריך לכבות את המשאבת מים. כפתור ההדלקה והכיבוי של המשאבה נמצאים על הדופן של המיטה הזוגית. הכפתור הירוק שנמצא בסמוך לכפתור המשאבה שייך לדוד המים החמים. אם נרצה מים חמים,
נלחץ על הכפתור הירוק על מנת להדליק את הדוד, ותוך כ-40 דקות אנו נקבל מים חמים שמספיקים למקלחת חמה של 7 דקות. ברגע שהמים נגמרים, יש למלא את המכל מים עד הסוף, ולהדליק את הדוד ל-40 דקות נוספות. לא לשכוח לכבות את הדוד בסוף השימוש. שימו לב, הברזים הם ברזים חשמליים, ויש להקפיד לסגור את הברז עד הסוף. יכול להיות מצב שתחשבו כאילו הברז סגור עד הסוף, כי לא יוצא מים, אך המשאבה תמשיך לעבוד, כי הברז קצת פתוח, אף על פי שלא יוצא מים, וכך היא יכולה להישרף. דבר נוסף, אם תוך כדי שימוש במים, דרך המכל, נגמרו המים במכל, במצב כזה לא נשאיר את ברז המים פתוח, אף על פי שאין מים, כי המשאבה היא חשמלית, והיא עובדת גם כשאין מים במכל. ואם המשאבה תמשיך לעבוד גם כשאין מים במכל, היא עלולה להישרף. לכן, אם נגמרו המים במכל, נסגור את ברז המים קודם כל, וגם נכבה את המתג של המשאבת מים, על מנת שאף אחד לא יפתח בטעות את אחד הברזים בקרוון וישאיר אותם פתוחים. נצא החוצה, נמלא את המכל במים כפי שהוסבר, ורק לאחר מכן נחזור להשתמש במים. בכדי להדליק את הקיריים, יש גם לפתוח את ברז הגז שנמצא במגירה הראשונה באמצע עם הציור של הסיר. בשני הברזים הנוספים לא נוגעים. אחרי שפתחנו את הבלון וגם את ברז הגז, נוכל להדליק את הקיריים עם גפרור או מצת. נשאיר את הכפתור לחוץ כמה שניות עד שהלהבה תתאפס, ורק לאחר מכן נשחרר. אחרי שסיימנו לבשל, נסגור את הקיריים, נסגור את ברז הגז הפנימי, וכן נסגור את הבלון גז. בשום מצב לא משאירים בלון גז פתוח סתם, אלא רק כשמבשלים. בחלק העליון והתחתון של המטבחון יש לנו ארונות ומגירות אחסנה. בזמן נסיעה נוודא שהארונות והמגירות סגורים ונעולים. ננעל אותם על ידי לחיצה על הכפתור. המקרר שלנו עובד רק כאשר הוא מחובר לחשמל, אך הוא יודע לשמור על קור למשך כמה שעות טובות גם כאשר הוא מנותק מחשמל. בכדי לפתוח את המקרר, יש ללחוץ על הכפתור בצד ימין והדלת נפתחת. כרגע, המקרר שלכם כבר היה מחובר מיום קודם לחשמל, לכן הוא קר. אנא בדקו שהמקרר קר וכן את המקפיא. למקרר לוקח זמן להתחיל לקרר, לכן יש להיות סבלניים איתו ולא להעמיס אותו בצורה מוגזמת, אחרת הוא לא יקרר. אין צורך ללחוץ על משהו בכדי להפעיל אותו, הוא יתחיל לעבוד אוטומטית ברגע שנחבר אותו לחשמל. באזור זה יש לנו כיור עם ברז מים וארונות אחסון, ואת המקלחת שירותים בדלת נפרדת, שגם נפתחת וננעלת על ידי לחיצה על הכפתור. בחלל המקלחת יש לנו חלון רצ'ט בדומה לחלון הסלון. כאשר נרצה להשתמש בשירותים, נסובב את האסלה לכיווננו על מנת שיהיה מקום לרגליים. בכדי לפתוח את הפקק השחור יש ידית אפורה שנמצאת מאחורי האסלה, נמשוך אותה לכיווננו וזה פותח לנו את הפקק. עכשיו ניתן לעשות צרכים, ולאחר מכן נוריד מים בלחיצה על הכפתור הכחול או דרך ברז הטוש של המקלחת. אחרי ששטפנו, נסגור את הפקק השחור באמצעות הידית האפורה. המנגנון של הפתיחה והסגירה עדין מאוד. לכן, הורים לילדים קטנים לא לאפשר להם לפתוח עצמאית, אלא לפתוח ולסגור להם בעצמכם. נייר טואלט לא נזרוק בתוך המכל, אלא נקשור שקית ניילון ושם נשים את הנייר. אחרת הנייר יישאר תקוע בקסטה ולא יהיה ניתן לרוקן אותה, לכן להקפיד על כך מאוד. המקלחת כאמור נמצאת באותו חלל. הקפידו להסיט את הווילון לכל האורך, על מנת שלא ייכנס לכם מים לתוך הקרוון בעת המקלחת. המזגן שלנו נמצא מעל המיטה הזוגית. השלט למזגן נמצא בארון אחסון מעל הסלון. אנא ודאו שהמזגן מקרר כמו שצריך טרם מציאתכם. אנו מזכירים לכם שאם הקרוון יעמוד בשיפוע, המזגן יטפטף בתוך הקרוון. לכן, יש לוודא שהקרוון עומד בצורה ישרה, על מנת למנוע מקרים שכאלו. אם המזגן מטפטף בקרוון, תדעו שאתם עומדים בצורה עקומה ותתקנו בהתאם. חשוב מאוד לכבות את המזגן וכן את כל מוצרי החשמל לפני שמנתקים את הקרוון מחשמל. כל זמן שהמזגן עובד, הפתח אחסון קדמי חייב להיות פתוח. בקרוון מותקנת מערכת מולטימדיה הכוללת מסך LED, ממיר עידן פלוס ו-DVD, יחד עם 3 שלטים הנמצאים בסמוך אליהם. ממיר עידן פלוס, למי שלא מכיר, קולט ערוצים 1, 2 ו-10 בלבד.
כמו כן, זה לא קולט בכל האזורים בארץ, אך קולט ברובם. ייתכנו בעיות קליטה שונות כתוצאה מנסיבות שאינן תלויות בנו, אנא קבלו זאת בהבנה. המסך יושב על זרוע יהודית שבזמן נסיעה נעולה, על מנת שהטלוויזיה לא תזוז במהלך הנסיעה. על מנת לפתוח את הנעילה, יש להזיז את המנוף הצידה באופן הבא. אם רוצים לצפות במסך דרך ממיר עידן פלוס, שלב 1. נדליק את המסך באמצעות השלט, ונעביר למצב HDMI. אם מיד נראה תמונה ברורה, נוכל לדלג ישירות לשלב 3. אם לא, נמשיך לשלב 2. שלב 2. ניקח את השלט של הממיר, נלחץ על תפריט, לאחר מכן נעביר לחיפוש ערוץ אוטומטי, ונלחץ OK על מנת להתחיל את הסריקה. מיד שהסריקה מתחילה, נוציא את האנטנה דרך הסאנרוף העליון או דרך החלון על מנת לשפר את הקליטה. שלב 3. ברגע שהסריקה תניב תוצאות, אנו נראה שהתפריט מתמלא, נלחץ בשלט של הממיר על Exit, ונזבזב באמצעות השלט של הממיר לערוצים המבוקשים. לפני נסיעה, יש להחזיר את כל השלטים למקום, ולנעול את הזרוע חזרה למקומה. הסלון בקרוון יכול להפוך למיטה בלילה. בכל מצב, בזמן נסיעה, אנו מחויבים להפוך את הסלון למצב מיטה, גם אם אין לנו צורך במיטה זו. בכדי להפוך את הסלון למיטה, נעשה את הפעולות הבאות. שלב 1, נרים את הכריות למעלה. שלב 2, נרים את השולחן ל-45 מעלות, ונשחרר אותו מהקיבוע. שלב 3, נקפל את הרגלית על ידי הרמה של הכפתור למעלה וקיפול הרגלית. שלב 4, נוריד את השולחן קומה ונסדר עליו חזרה את הכריות. באחד הארונות בקרוון יש כרית שיכולה להשלים את המיטה בצורה מושלמת. שימו לב, אם רוצים לישון על הסלון, יש להפוך את הכריות לצד השני, שזה הצד הקשיח יותר, שמיועד לזמן שינה. על מנת להחזיר את השולחן למצב של סלון, נוריד את הכריות ממנו, ונחבר את השולחן חזרה לבסיס שלו, שוב באמצעות זווית של 45 מעלות, בשביל שהקאנט יוכל להיכנס לתוך התושבת, ונניח את השולחן חזרה. השלב האחרון בחלק הפנימי של הקרוון הוא הכנה של החלל הפנימי לנסיעה. נוודא שכל החלונות בקרוון נעולים בכל הסוגרים שלהם ולא רק בחלקם. נוודא שכל הסאנרופים נעולים עד הסוף ולא רק סגורים. נכבה את כל מוצרי החשמל בקרוון. נוודא שכל הדלתות, מגירות וארונות נעולים בלחיצת כפתור. נעמיס את דרגש הכניסה פנימה ונסגור את דלת הכניסה וננעל אותה באמצעות המנעול. לאחר שסיימנו עם הבפנים, ננתק את כבל ההזנה של הקרוון על ידי משיכה שלו החוצה, ונעמיס אותו בפתח אחסון הקדמי יחד עם הכבל מעריך. נסגור את בלון הגז, נסדר את הציוד הטכני בצורה מסודרת בפתח אחסון הקדמי, נרים 4 רגליות בעזרת המנואלה, נחזיר את המנואלה חזרה לפתח האחסון הקדמי ונסגור את הפתח. בכדי שהפתח ייסגר כראוי, יש לפתוח את הלשונית עד הסוף, להוריד את הפתח לסגירה, ולאחר מכן לסובב את הלשונית חזרה למצב סגירה. ריתום הקרוון. נרים את הידית האדומה למעלה עד הסוף, נרים את הידית הכסופה למעלה עד הסוף עד שהיא נתפסת. נקרב את הרכב הגורר ברוורס בצורה כזו שוו הגרירה יהיה קרוב לכף הריתום. אין צורך להגיע במדויק, מספיק להגיע קרוב, מכיוון שקל מאוד לדחוף את הקרוון ביד. נרים את הקרוון עד שכף הריתום תהיה מעל הגובה של הוו גרירה, על ידי סיבוב שמאלה של הידית העליונה של גלגל הייצול. נשחרר את מנעול הייצול באמצעות המפתח הקטן. נוריד את האמברקס למטה עד הסוף. נוריד את גובה הקרוון על ידי סיבוב ימינה של הידית העליונה של גלגל הייצול, בצורה מדויקת, כדי שתפוח הגרירה ייכנס במדויק לתוך כף הריתום עד למצב נעילה. במצב נעילה, הידית הכסופה תשתחרר, והכפתור האדום יקפוץ ותחשף הטבעת הירוקה.
זהו הסימן שהקרוון חובר בצורה בטוחה ונכונה. לאחר הריתום, נמשיך לסובב את הידית העליונה ימינה עד למצב שגלגל הייצול עולה עד הסוף למעלה ומתקפל צמוד לשלדת הקרוון, כאשר אין סכנה שהוא קרוב כלל לרצפה. נחבר את שרשראות הברזל לבבים שנמצאים על הרכב בסמוך לבב הגרירה. שימו לב שהשרשראות לא נוגעות ברצפה בזמן הנסיעה. את הכבל אמברקס, במידה וקיים, נסובב מסביב לתפוח ונחבר אותו לעצמו. בשקע שנמצא על הרכב יש בחלק התחתון נקבה, ובתקע שעל הקרוון יש את הזכר. נחבר את התקע לשקע כאשר זכר מול נקבה, עד שזה נכנס, וננעל את זה בחצי סיבוב ימינה. שימו לב, ודאו שאין סכנה שכבל החשמל ייגע בכביש בזמן הנסיעה, אחרת הוא יכול להיקרע מהחיכוך. כאשר נרצה לנתק את הקרוון מהרכב, נעשה סדר פעולות הפוך. ראשית, נשחרר את שרשראות האבטחה, ננתק את כבל האמברקס, ונשחרר את תקע החשמל מהרכב. לאחר מכן, נסובב ככיוון פתיחה את הידית העליונה של גלגל הייצול, נרים את הידית האדומה כלפי מעלה, וכעת צריך לעבוד עם שתי ידיים. יד אחת משאירה את הידית הכסופה משוחה כלפי מעלה, כאשר במקביל, ביד השנייה, אנו מרימים את הקרוון בגובה עד אשר יתבצע הניתוק. תזכורת, לפני שמורידים רגליות בחניון, קודם כל ודאו שהקרוון עומד בצורה ישרה, ורק לאחר מכן תורידו לו 4 רגליות. הפילוס של הקרוון מתבצע על ידי הרמה והורדה של גלגל הייצול. בדיקה חיצונית וסופית לפני נסיעה. מוודאים שגלגל הייצול גבוה וכבל החשמל לא נוגע ברצפה. עושים סיבוב 360 מסביב לקרוון ומוודאים שבטעות לא השארנו חלונות ופתחי אחסון פתוחים. בדיקה שהסאנרופים סגורים. נצלם 4 תמונות חיצוניות של הקרוון, תמונה אחת מכל דופן, שתופסת בצורה ברורה את כל דופן הקרוון. במידה ושכרתם מאיתנו גם רכב גורר, יש לעשות 4 תמונות גם לרכב הגורר. לאחר שצילמתם את התמונות, תשלחו אותם בוואטסאפ לאחד מנציגי החברה, כך יהיה לנו תיעוד חופף של מצב הקרוון ומצב הרכב טרם היציאה שלכם. נמלא את הצהרת הסוחר בנוגע לבדיקות כל המערכות בקרוון דרך אתר האינטרנט שלנו, והטופס יישלח אוטומטית למערכת החברה. במידה ומצאתם בעיות בקרוון, תוכלו לפרט על כך בהצהרה שלכם. חופשה נעימה.